היא נולדה בתחילת שעיבוד מצרים. אבא שלה קורא לה מרים על שם המרירות. שם מר, זמן מר, כל הסיבות להיות מרה ומרירה. אבל לא, היא בוחרת בהתרוממות. במקום מר, היא עושה רם, היא זו שמרוממת את כל העם, מפזרת ושופכת אור של תקווה לכולם. מרים הנביאה. היום אני כאן בתוכניתנו להגיע רחוק, בגבעת זאב. היום נפגוש אישה מאוד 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 מיוחדת, שכל כולה התרוממות והיא כל כולה באר של תקווה. מרים פרץ, בואו איתי. אני מרתיח לך ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה. מרים פרץ, מה שלומך? ברוך השם, מה יכול להיות? מה יכול להיות רע? אנחנו בארץ ישראל, בבית, נכון? אנחנו כאן, ברוך השם, העם היהודי זכה להגשים את החלום של הסבים והסבתות שלנו מכל מיני ארצות. מרוקו, לוב, טוניס, פולין, גרמניה, על מה חלמו? על ירושלים? הגענו. אנחנו בירושלים. מה, יש עוד על מה להתלונן? זה מדהים. למה? אין על מה להתלונן. אין. מדהימה, מרים, אני רוצה לומר לך שאני קראתי עלייך. אני כל כך התרגשתי ממה שקראתי. התפעלתי ממש, ומבחינתי אני מצאתי את החיבור בינך לבין מרים הנביאה. או, זה פשוט גדול עליי. מרים הנביאה, מלשון נובעת ושופעת. ובעצם מרים הייתה לה את הזכות להיות הבאר במצרים. מה זה באר? באר זה לקחת לי ריק, להוריד אותו למטה, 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 למקומות נמוכים, ולהוציא משם מים מתוקים, להשקות ולרוות. אני חושבת שזה מה שאת עושה, מרים. בעצם, ממקומות מאוד נמוכים, את משקה ואת מרווה, את מביאה הרבה אור לעם ישראל, ואני רוצה שתספרי לנו איך את עושה את זה. אבל אני קודם כל רוצה לומר לך שיש גם הבדל גדול. קודם כל, תודה על בכלל הזכות לשים את השם שלי ליד מרים הנביאה. זה, הגדלות של מרים אין עליה. אבל אני רוצה להגיד לך משהו על מרים הזאת. מרים שרה כשנחצה הים. אני רוצה להגיד לך שגם את היית שרה כשנחצה הים. אין אדם שקורא לו נס והוא לא שר. ואנחנו כאן בערוץ הידברות. קל מאוד לאהוב את אלוקים כשקורא לך ניסים. זאת לא עבודה קשה לאהוב אותו. כשיש לך ניסים, כשיש לך ילדים, כשהחלומות שלך מתגשמים, כשהוא קורא לך את הים, אז מה, תפקי? כשהוא קורא לך את הים, לא תרימי את הטוב ואת השירי, ותודי לו. אני מרים אחרת. אני מרים שלא נקרא לה ים. ושטבעתי בים של כאב. והייתי צריכה ללמוד לשיר את שירת האלוקים כשאני טובעת. וזה קשה. נכון. וזה אתה צריך כוחות אדירים לראות את אלוקים גם בתוך הרע הזה. ולוקח זמן עד שאני אשיר. ולוקח זמן עד שאני אודה לו. אבל אני, כל יום אני בתהליך שעוד יותר קרב אותי אליו. עוד יותר. אבל חשוב שנדע, אנחנו לא פרפרים, רק איפה שיש צוף, אנחנו מגיעים. אנחנו, מבחן האמונה הכי גדול, הוא שעות המשבר. נכון. כשאין ניסים, מה אתה עושה? אתה שר, אתה מודה לקדוש ברוך הוא? אתה עוד רואה אותו קיים? או שרק שטוב לך, כשיש צוף, את אוהבת אותו. אז זה אחד. דבר שני, אני כן מתחברת למרים המנהיגה, אבל מאיפה? היא שונה ממשה. משה, אז ישיר משה ובני ישראל. הוא מתחיל והם עונים, נכון? נכון. אצל מרים לא. ותהן להם מרים. מה שבדיוק אמרת, זה מלמטה.
זה מתוך הבאר. ותן, היא גורמת לאחרים, מה שהיא גורמת להם, היא מעוררת אותם, והיא מצטרפת אליהם. אולי זה משהו נשי, שהוא פחות מנהיגות גברית. זה משהו נשי, אבל זה צריך, זה בא עם עבודה. כן. זה בא עם עבודה. מאוד. עבודה מאוד מאוד גדולה, אמונה מאוד מאוד גדולה. אני תמיד אמרתי, תגידו לי, אם היו מודיעים לך שהלילה את יוצאת ממצרים, מה היית מארגנת כדי לצאת? אני בטוחה שאם יש לך תינוקות, היית חושבת על איזה בקבוק מטרנה, נכון? משהו, היית אומרת לדרך, איזשהו, משהו לדרך. מה מרים לוקחת? טוב, באמת? זה מה שיש לאדם שיוצא ממצרים לקחת טוב? כי היא יודעת שעוד נשיר, עוד אבל נשיר. אבל היא יודעת, מה שהיא לקחה, היא לקחה אמונה. היא יודעת שיצאו ממצרים. היא יודעת, יש לה את התקווה ואת האמונה, את זה היא לקחה. כי הטוף הוא האמונה, הוא השירה, נכון. הוא התקווה שאפשר. נכון. מרים. מדהימה, את מדהימה. תודה. ואני רוצה שנתחיל ככה מההתחלה. אז בואי ככה תספרי לנו על עצמך, צופי דברות, כמה ילדים יש לך. וואו. אז יש לי 6 ילדים, וזאת שאלה קשה למשפחה שכולה. כשאת שואלת הורי שקול כמה ילדים יש לך, יהיו כמה שלא יספרו את המתים. ואני סופרת אותם, 6 ילדים, כיוון שהם מתו בגופם, אבל האויב לא הרג את הרוח. אנחנו אנשים מאמינים. נכון. אנחנו יודעים שהרוח ממשיכה. אין לה, היא לא פג תוקף. יש פג תוקף של הגוף, נכון. אבל לא פג תוקף של הרוח. אנחנו עם ישראל. אנחנו עם של רוח. עם הנצח. ויש לי 16 נכדים. בן פורת יוסף. הלוואי והתווספו עוד. ועזרת השם עוד. אני מהגדולים לקטנים, בעזרת השם. אוריאל ואלירז, אוריאל נפל בגיל 22. אלירז נפל בגיל 32. אוריאל נפל בלבנון, הוא היה רווק. אלירז נפל בקרב בעזה, והוא היה אבא ל4 ילדים. וברוך השם הם גדלו. הם נולדו רחוק, הם נולדו בשארם א-שייח, זה דרום סיני, ואז היה הסכם שלום עם מצרים, פינו אותנו מהבית, והגענו לגבעת זאב כאן, עד היום אני חיה כאן. ברוך השם, כולם נשואים, כולם עם ילדים. ברוך השם. ברוך השם. אני לא נולדתי בארץ. אני נולדתי במרוקו, ועליתי בגיל 10. גרתי במעברת חצרים בבאר שבע, עליתי בשנת 1964. הארץ הייתה כבר בנויה, אבל אני גרתי במעברה עד כיתה ת', כולל כיתה ת'. תביני, כשאני אומרת לך מעברה, זה אומר שגדלתי בלי מקרר, בלי גז, בלי תנור, מיטות סוכנות, ברזל, אז מה שפעם היה. מה שאני שמעתי בבית מההורים שלי. פשטות, פשטות עם שמחת חיים. זה הסוד. פשטות, היום יש לנו הכל. ואנחנו לא תמיד שמחים. לא תמיד שמחים. שום דבר לא היה. הבית שבו גדלתי, הוא בית לא למדני. ההורים שלי לא ידעו קרוא וכתוב. ההורים שלי מעולם לא למדו בבית ספר. ובעצם הם לא דיברו עברית. אני גדלתי בלי ספרים. לא היה לי ספר בבית. נשמעת מאוד מאוד למדנית, מאוד עמקנית. אני אוהבת ללמוד, אבל עד כיתה א' לא היה ספר בבית שלי. הם רק שאלו אותי, אני זוכרת שכשגרתי במעברת חצרים, ואבא שלי אמר לי, מה אתם לומדים שם? אמרתי שאנחנו לומדים טבע. הוא אמר לי, מה זה טבע? אמרתי על עצים, פרחים, אומר, בשביל זה את הולכת לשם? על רבי דוד בן ברוך לימדו אותך? על רבי שמעון בר יוחאי לימדו אותך? זה בשביל לא נקרא בית ספר. בית ספר זה לא ללמוד על פרחים ועל עצים. אז זה הורים מאוד מאוד פשוטים, מאוד עניים. אני גדלתי בבית דל. דל, במרוקו גרנו במלח גטו. חדר אחד קטן, לא היה לנו לא שולחן, לא כיסא, הכל היה על הרצפה.
אמא שלי הייתה המנקה של הרב של קזבלנקה, ואבא שלי טיפל בנו. והתחלתי את העולם האמוני שלי, כילדה קטנה הייתי באה לראות את אמא מנקה, ונכנסתי לבית הרב, וראיתי רב עם ספרים, ורב שמדבר לאמא שלי המנקה בכבוד, הוא שואל אותה, הרב בא אליה, מתייחס אליה, ואז לימים כשאני אלמד בתורה, איך להתייחס לגר, ליתום, לאלמנה, לעני ואביון, אני אראה דמות הרב. איזה כבוד הוא נתן כולה מנקה בבית שלך, ואיזה כבוד הוא נתן לנו, לילדים שלה. אז בעצם בבית הרב ראיתי פעם ראשונה ספרים, ושמעתי איזה משהו של דבר תורה, כי את זה לא שמעתי בבית. אבא שלי ידע להתפלל, אבל הוא ידע להתפלל בעל פה. הוא היה מחזיק סידור, אבל הוא לא היה רואה את העמודים, ולא, הוא כאילו מחזיק סידור, אבל הוא לא ידע. הם לא ידעו לקרוא ולכתוב, אבל הם ידעו דבר אחד גדול. והלוואי ואני אגיע לרמה הזאת. אמונה תמימה. אמונה תמימה. לא אמונה כזאת שחוקרת. המשפט הכי גדול של אמא שלי, קלשי בנתי בדלה. הכל בידי אלוקים. זהו, זאת התורה. מי צריך ספרים? אם אתה מבין שהכל בידי שמיים, שמה שיש לך זה משמיים, ומה שאין לך זה גם משמיים, הכל. אם אתה מבין את זה, אתה מכניס לך ענווה גדולה. זה נותן לך כוח בזמן המשברים? מאוד. האמונה הזאת, התמימה של ההורים שלי. את ראית, שמעת את אמא בזמן שאת... בוודאי. קודם כל, איך ראיתי את אמא? ראיתי אמא שלעולם לא ראו שערה משיער ראשה. וכשהסתרקה, לעולם השמיים לא ראו את השערה. היא נכנסה לחדר סגור, שם היא הסתרקה. עד כדי כך. מה שהזוהר אומר על הדבר הזה. כן, אמא שלי הייתה אישה מדהימה. שתיים, מה שראיתי אצלה, וזה דבר גדול, אמא שלי גם רחצה מתים. היא לא פחדה ממוות. היא רחצה מתים, והקימה במעברה פרנה, זה מין טבון, וביום שישי, בחום של באר שבע, היא הייתה אופה לכל המעברה, את הלחמים. את יודעת מה זה לעמוד בהתנדבות, בלי שום דבר, לשם שמיים, כדי שלכולם יהיה לחם על השולחן, שיברכו, וסכנה, זה החמין של שבת. היא אישה שלעולם לא קנתה בגד. לעולם. וגם לנו לא. לנו קנו בארץ רק בראש השנה ובפסח. קנו לנו חצאית פליסה וחולצה לבנה. ובזה כל השנה, וכל השאר קיבלנו בגדים. קיבלנו. אמא שלי מעולם לא קנתה לה. לא היה לה רכוש. מאמא שלי למדתי נתינה. למדתי אמונה ועוד דבר אחד. גם ממנה וגם מאבא זכרונו לברכה, שמחת חיים. להודות לקדוש ברוך הוא יום יום על מה שיש. ואיך למדתי להודות? כל בוקר היא עמדה ליד המזוזה. שתי ידיים, ככה. והיא עם הראש על המזוזה. והיא לא יודעה להתפלל. אני חושבת ש20 דקות כל בוקר מבקשת על עם ישראל, על סולטנה השכנה, על הילד של שמעון, על זה, על הילדים שלה. היא לעולם לא ביקשה על עצמה. עד היום. אין מצב שאני אקום בבוקר אחרי נטילת ידיים, ואני לא אעמוד ליד המזוזה, לא 20 דקות. אני מודה. 10 דקות. 10 דקות? 10 דקות. מדהימה. אבל... זה הזמן שלי עם הקדוש ברוך הוא. אני אומרת לו, אני פותחת איתך את היום, תקשיב, הקדוש ברוך הוא, בוא נפתח את היום, בוא נפתח ביחד, ליד המזוזה,
ליד השדאי הזה. שם אני רוצה לפתוח איתך את היום. ומבקשת על כולם, תאמיני לי שאף פעם לא השארתי זמן. זה כמו בתקיעת שופר. כשתוקעים בשופר אני מבקשת בשביל כל ילד, כל נכד, אני האחרונה, אין זמן, השופר הסתיים. אבל זה בסדר. אני מרגישה עם זה טוב, זאת אומרת אמונה תמימה. אהבה של בני אדם, אהבת הבריות, אהבת הזולת. תקשיבי, ההורים שלי אנשים כל כך פשוטים, הלוואי ואני אגיע לפיפס אחד של הדרגה שבה יאירו אותי בבוקר. וואו. מה את חושבת שזה כמונו? תקומו כבר תפילה. את יודעת איך אמא שלי? שמלה, שמלה בנתי. לאט לאט, להאיר את הילד מהשינה, לא בבעלה. וואו. לא בבעלה. אף פעם לא שמעת ממנה תלונה אחת, והיה לה על מה להתלונן. אז ממנה ומאבא שלי למדתי פשטות, למדתי צניעות, למדתי שלאהוב את אלוקים, זאת המשימה הכי קשה שאני צריכה ללמוד. והכי חשובה. והכי חשובה. ואז נפלו הבנים שלי. נפל אוריאל הבן הבכור, בן 22, ואני צעירה, אני בת 44, ועולמי חרב עליי. ואז באו ואמרו לי, אדוני נתן ואדוני לקח, יש שם אדוני מבורך, ואני אומרת, לא, לא, אני לא יכולה עוד. אני לא מלאך, אני אימא. ואימא עוד לא יכולה כשקוברת ילד להגיד את זה. אני לא מלאך, מלאך יכול לעמוד מול הקדוש ברוך הוא ולהגיד לו, נתת, לקחת, זה בסדר. לא, אני עוד רוצה להתמקח עם אלוקים. ואני חושבת על אברהם, השופט כל הארץ, איך הוא התמקח על 10 אם יהיו בסדום, 5, הוא התמקח על כל נפש אחת. אני לא אתמקח על בני. ויקח לי זמן לעשות את הלימוד הזה. ואני מחפשת לי פסוקים אחרים בתנך. ומוצאת באיך פסוק מרגש. גדול שברך קיים, מי ירפא לך? לדעתי כתוב גדול קיים שברך. שם הרגשתי שהקדוש ברוך הוא מבין שהשבר הזה הוא גדול. ומי ירפא לך? זה רק אני. מי? מאיפה תמצאי תרופה לאסון הזה? אני. תחפשי, תבואי אליי. אני שלקחתי. אני זה שהרפא. נכון. ולאט לאט, לאט לאט, את יודעת, אני לומדת לאהוב אותו. וברוך השם, המשכתי את חיי. ואז 6 שנים אחרי אוריאל, אליעזר בעלי נפטר. אוי. משברון לב. צדיק, צדיק שאין כמוהו. הקים בתי כנסת, ספרי תורה. זה האדם שנתן לי את הבמה, אמר לי, תלמדי, אני אטפל בילדים. הוא בא מבית של צדיקים, של רבי אליהו פרץ, ממושב גדיש. הוא בא מבית למדני, בעלי. אני לא, אני באתי מבית פשוט. אבל המבחן של הזוגיות היה במשבר. ולאט לאט, כשנפטר אליעזר, אמרתי, יאללה, הקדוש ברוך הוא. מצליח? מה זה? מה זה? מה, גם את אוריאל, גם את אליעזר. זאת אומרת, הוא נפטר משברון לב, אחרי בטח 6 שנים שהוא היה... חודש אחרי שאוריאל נפל, הוא קיבל מחלת סכרת. 1 שנה אחרי שאוריאל נפל, ביום ההזכרה בהר הרצל, קיבל התקף לב ראשון. והוא לא יכל. ולא יכול לעמוד. והוא היה אומר בלילות, בני, בני אוריאל, מי ייתן מותי תחתיך? ואני מצטערת לומר, שאנשים הם בונות הבית. נכון. הנשים מחזיקות, ידעתי נכון. שיש לי אחריות גדולה. יש לי עוד ילדים, נכון. הם עוד לא התחתנו, אני צריכה לחתן, רק אחד התחתן, אלירז. הוא זכה לראות את אלירז מתחתן, וזכה לראות את הנכד הראשון אור חדש.
זה מה שזכה בעלי. ויש לי עוד ילדים, שלושה, ואני צריכה לחתן אותם. ואת לא יכולה ליפול, ואת חייבת ואני לא, לא. והמשימה הראשונה להכין להם אוכל, וסנדוויץ', את יודעת איזה גבורה זאת? ולהמשיך להיות אימא. ולהמשיך. נכון. וכך המשכתי, ניהלתי בית ספר, 22 שנה. וכל פעם הרגשתי שאני עולה ויורדת. כאילו החיים זה לא סבבה, הכל טוב. אז היה לי אוריאל, הייתי ממש למטה, וברוך השם, זכיתי לחתן את אלירז, עליתי למעלה. ואז נפטר אליעזר, ירדתי תאומה. ושנתיים אחרי שאליעזר נפטר, חיתנתי בת, ועוד הפעם עליתי, ויש נכדים, ויש שמחות. ואני מרגישה שהקדוש ברוך הוא פתח לי את העולם, והתחלתי לראות הטוב. ואז הגיע פסח, לפני 11 שנה. 6 שנים אחרי אליעזר, בין אוריאל לאליעזר 6, בין אליעזר לאלירה 6, ואז הגיעו, יומיים לפני ליל הסדר, להודיע על נפילת אלירז, שהוא היה סגן מפקד גדוד 12, כל הילדים שלי היו קצינים, ושירתו בסיירת המובחרת של גולני, ובאו להודיע לי, ובאותו רגע, זה היה שבר אמוני, גדול. לא יכולתי, הם רצו להיכנס, לא יושבתי להם. סגרתי להם את הפה, שלא יגידו לי, כי אם הם יגידו לי את המשפט, אז הוא מת. ואני רוצה עוד דקה, עוד 2 שהוא יחיה. כן. ואני את המילים האלה אני עוד זוכרת. עוד דקה, עוד 2. ביקשתי מהם. וביקשתי שיבואו איתי. יש מישהו שאני רוצה להודיע לו. והוצאתי אותם החוצה. ואמרתי, תביטו לשמיים, תודיעו לו, תודיעו לקדוש ברוך הוא, שהבן שלו אלירה, שקידש שם שמיים, זה הילד עם הפאות, זה ילד שלא הפסיד רגע אחד לימוד תורה, זה ילד שכולו היה יראת השם. מה אתה רוצה ממני? רצית ילד שאוהב אותך? קיבלת? מה אתה רוצה? הרגשתי איוב. כן. שסכין חודרת. ואמרתי להם, תודיעו. תודיעו. למה אני רוצה שתודיעו לקדוש ברוך הוא? כי הוא אבי היתומים והאלמנות. הבן שלי היה יתום. הוא אבי אלמנות, אני אלמנה. תודיעו לו. הוא לא יכול לשתוק. ומה קרה באותו רגע? שום דבר. השמש זרחה. העולם ממשיך. באותה שנייה הבנתי אדם אחד בתנך. הבנתי את אהרון הכהן. וידום אהרון. מה אתה אבא? כשראית ששני הילדים מתים, לא צעקת? לא צעקת? לא יכול להיות, אתה אבא. אתה רואה ילד נופל, אתה צועק. אתה רואה את שני הילדים שלך מתים, לא זעקת לשמיים? אבל הבנתי וידום. הבנתי שוידום זאת הדממה שחוויתי, שלעולם לא תהיה לי תשובה. ועכשיו, איך לאהוב את הקדוש ברוך הוא, כשאין לך תשובות לשאלות? למה הילד הקטן חולה סרטן, את רואה אותו מתמודד? למה? למה הקדוש ברוך הוא? למה 2 נשים נפטרו, צעירות, בנות 35, עם 8 ילדים, עם 4? למה הקדוש ברוך הוא? למה? לעולם לא נקבל תשובות איך הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. ועכשיו תאהבי אותי. ואת יודעת מה ביקשתי באותו רגע? הרמתי עיניי לשמיים, אמרתי לו, תשמע, את
אתה האל הגיבור הגדול הנורא. אני כולה אישה אחת בארץ ישראל. מרים שהגיעה ממרוקו לירושלים שהבטחת לנו, וזכיתי להגיע לארץ. אבל הקרבתי בשביל הארץ הזאת את העיקרים לי ביותר. עכשיו יש לך משימה. אני דורשת ממך, אלוקים, דורשת ממך שתראה לי את טובך. תאיר עליי בטוב שלך ותשלח לי נחמה, רק אתה. רק השם. רק אתה. תמיד אני אומרת לנשים שאנחנו... אנחנו לא מבינות, אבל הקדוש ברוך הוא יש לו אוצרות של נחמה. בוודאי. הוא יודע לנחם. ואני רוצה להגיד לך שבאותה שנייה נכנסתי לבית, וראיתי את הילדים של אלירז, ואמרתי, וואי, תודה, יש לי נכדים, יש לי נכדים. ואז הסתכלתי וראיתי שיש לי ילדים. הרי יש אמהות שיש להם ילד אחד. נכון. יש לי עוד ילדים! ברוך השם. ופתאום התחלתי, אם יש משהו שלמדתי מהנפילה של אלירז, למדתי לראות את הקדוש ברוך הוא בכל דבר בחיי, ולהודות לו. כי זה לא ברור מאליו שיש לי את זה. נכון. הכל זמני. אנחנו כולם זמניים פה. נכון. אני עוד אגיע גם יום אחד לילדים שלי. מה זה שלי. אדם? אנחנו בני אדם. נכון. זה כל האדם. נכון. אז עכשיו, בגלל שאני זמנית, אני רוצה, הקדוש ברוך הוא, לחוות אותך, ותקשיבי מאותו יום. אני מרגישה את הקדוש ברוך הוא בכל צעד בחיי. את מרגישה רגעים מתוקים של קרבת השם? מה זה רגעים? כל דקה. אבל אני אגיד לך מה קרה לי מנפילת אלירז. שאני פעם היו הרגעים האלה והייתי אומרת, איזה מזל, את רואה איזה מילים, איזה מזל. זה לא מזל, זה הקדוש ברוך הוא היה שם. אם עברתי בכביש ובדיוק עבר איזה רכב שבדיוק הייתה שם תאונה ואני לא הייתי שם, זה לא מזל. מה פתאום מזל? זה הקדוש ברוך הוא נכח שם. נכון. הוא נכח שם. כשאני מכינה סלט לנכדים, וסכין עומדת לעבור לי באצבע, ולא נחתכתי, את יודעת מה אני עושה? מניחה את הסכין, יוצאת החוצה, מסתכלת את השמיים, אומרת, הקדוש ברוך הוא, אתה רצית שאני אחבק את הנכדים שלי? תודה שדאגת שהסכין לא תפגע בי. עברתי השבוע בירושלים, מישהו זרק קליפת בננה. החלקתי. את יודעת מה זה להחליק בגיל 67? זה לשבור עצמות. היה שם איזה קיר קטן שהיד שלי נעצרה בו. את יודעת, עמדתי שם, אנשים הסתכלו, היו בטוחים שקורה אסון. איבדתי ככה לשמיים ואמרתי, קדוש ברוך הוא, תגיד לי, אתה לא עסוק בכל העולם? איך עכשיו באת כאן למרכז ירושלים, לבננה הזאת, ועמדת לי את הקיר הזה. תודה רבה. אני היום מסוגלת לתרגם את חוויית הנוכחות האלוקית בכל פעולה במעשה. ואין יותר מתוק מזה. תקשיבי, אלה הרגעים שאני אומרת, איך עשית את זה? איך, הקדוש ברוך הוא, איך חשבת עליי? אז אני אגיד לך, אני בדיאלוג מתמיד עם אלוקים, אני כל הזמן מדברת איתו. תגידי, עם מי אני אדבר אם לא עם הקדוש ברוך? נכון. מי שומע אותי יותר הוא טוב? הוא השותף הכי טוב. בינינו, כשיש לי בעיה ואני מתקשרת לחברים, הטלפון שלהם תמיד לא זמין. הקדוש ברוך הוא זמין יום ולילה. הוא רק מחכה שנתקשר אליו. נכון. הוא מחכה. נכון. תתחילו להתקשר אליו, תתחילו. הוא מחכה לזה. ומתי אני מרגישה, הוא כן, אומרים לי, הוא עונה, ודאי שהוא עונה. הוא עונה בדרכים שלו, לא בדרכים הרגילות שלנו. נכון. זה לא מישהו שיושב במשרד ועונה לך. ואני רוצה להגיד לך שהוא עונה מיידית, בכל מיני דברים. ואדם צריך להסתכל איך הקדוש ברוך הוא עונה לו, כשהוא זועק אליו, אמיתי. לא, הקדוש ברוך הוא. תפילה מאוד מקרבת. איך זה שמתוך
בתוך המשברים, קרוב אלוקים למשברי לב, הוא קרוב לאלה שפונים אליו אמיתית, כי ברגע שבר, זה רגע שאין לך במה להתעלות, רק בו, רק בו. ואני מרגישה קרבה גדולה, היום אני אוהבת אותו, ואני מנסה לעשות את מה שהילדים שלי עשו. הם קידשו את שמו במלחמות ישראל, ואני מנסה לקדש את שמו במעשיי הפשוטים, המאוד פשוטים, של קירוב לבבות. מתוך הרבה הרבה צניעות את עושה את זה. ואני רוצה, שנדבר קצת על העניין של תפילה, וגם על העניין של השמחה הפנימית של אחרת okay. עושה את זה, אבל אולי נצא קצת החוצה? בבקשה. Yeah. אז מרים, אמרתי לך בתחילת השיחה שלנו, שככה השם שלך מאוד מרים, ואני רוצה איזשהו חידוש ככה מאוד מאוד מתוק. את יודעת שבעצם מצרים כבר מזמן זו לא ארץ, זה מצב. זה סוג של מצב שהוא סגור, כי אם נסתכל על המילה מצרים, אנחנו נראה שהמם mm-hmm. הראשונה היא פתוחה, mm-hmm. והאחרונה היא סגורה. Mm-hmm. זאת אומרת, זה מצב שאדם נכנס אליו, אבל לא יודע איך לצאת ממנו. אם אנחנו נוציא מהמילה מצרים את האות צדיק, אנחנו נגלה שם את מרים. וואו. בעצם האות צדיק זה בעצם העניין שלה לצמוח, לצעוד קדימה, וואו. לצפות, ואת הכל את עושה בצניעות. ואני עכשיו רוצה שתספרי לי איך את עושה את זה, איך את מוציאה שמחה בתוך וואי. המצבים הסגורים האלה, כי זה צריך להיות משהו שהוא באמת עם המון המון... תראי, אני רוצה לומר לך משהו על השמחה. את יודעת שאנחנו נענשים על כך שאנחנו לא עובדים את השם בשמחה. תחת אשר לא עבדת את אדוני אלוקיך בטוב לבב ובשמחה. הרבה פעמים אנחנו מקיימים הרבה מצוות. האם אנחנו מקיימים אותם תמיד בשמחה? לא תמיד. לא תמיד. נכון. אבל החוכמה היא לקיים את המצווה בשמחה. ואני חושבת שהשמחה הגדולה ביותר שאדם צריך לשמוח, שהוא חי. הוא חי, הבן אדם חי. נכון. אבל מה לעשות? אני קוברת שני ילדים, מגיעה לליל סדר יומיים אחרי שקוברים את אלירז בשבת הגדול, תפתחי שולחן, תשירי, תשמחי. אני רוצה לשאול אותך שאלה שקצת... זה בלתי אפשרי. שאלה שקצת, סליחה שאני קוטעת אותך, אבל שאלה שקצת מעיקה, כל שנה בפסח זה עולה לך? לגמרי. זאת אומרת... אל תשכחי שזה לא... אני שבוע לפני פסח כבר... כבר, זה נמצא. זה נבנה, הכאב נבנה. כן. ויומיים לפני פסח זה הזכרה. יהוד א' בניסן. ותבואי לליל הסדר. תחשבי על ליל הסדר הראשון. מסיימים, ישבנו יום וחצי שבעה. יום וחצי. ויושבים בשולחן ליל הסדר. ותשמחי. ותשאירו מה נשתנה. ותשאיר. והילדים של אלירז הגדולים שרים מה נשתנה הלילה הזה. והם שרים בשמחה, כי בשבילם הלילה לא השתנה. אבא איננו בראש השנה, אבא איננו בסוכות, אבא בצבא. והם לא מבינים שמהלילה הזה הם יתומים. הם לא מרגישים את השינוי. לא מרגישים. ואנחנו קוראים בכל דור ודור, עומדים עלינו לחלותינו. ואני אומרת, הקדוש ברוך הוא, תן לי סימן לשמוח. תן לי איזושהי סיבה. והצער היה הסיבה. הצער גרם לי לא לישון, אלא לקרוא את כל האגדה של ליל הסדר. אם לא היה צער, יכול להיות שאת יודעת, אנחנו נשברות באמצע. נכון. ואז אני קורא את הליל, ואני מוצא תשובה שפותחת לי את הליל. מעת אדוני הייתה זאת, היא נפלט בעינינו. מה זה נפלט? וואו. היא נפלט בעינינו, אני לא יכולה להבין. אי אפשר להבין. ואז ההמשך, לא אמות, כי אחיה, בשביל מה לחיות? ואספר מה זה יהיה. ואמרתי, תודה קדוש ברוך הוא. עכשיו אני צריכה לחיות בשמחה. את יודעת שיש אנשים שחיים בעצבות. נכון. והחוכמה היא לחיות בשמחה. ובטוב לבב. אז אני יכולה לומר לך שיש לי הרבה רגעים של צער.
במרוקאית קוראים לזה גשדור, כזה רגעים. לרבינה. לרבינה, שאת נכנסת. עכשיו, קרה לך משהו, ואז מה שאנחנו עושות, מביאות עוד כל מיני אסונות לאותו רגע. כן. וזה הופך להיות עוד יותר קשה. אנחנו יודעות לקחת עוד, להוסיף על זה, להוסיף על זה עוד. ואז אנחנו בונות את ערימת הכאב. נכון. אבל בואי, אני רוצה... אז מה שאני עושה, הנה, פטנט. פטנט. אני שומעת, פותחת לי שירים. כי המילה ניגון, ההפך ממנה, אם תהפכי אותה, יגון. את יכולה להפוך יגון לניגון. לניגון. מדהים. עכשיו, מה שקורה, כשמתחילה מוזיקה, רגל ימין זזה לבד. נכון. רגל שמאל מעתיקה ממנה. הכתפיים קצת מתחילות לזוז. משהו פה נפתח. ואז כן. אני אומרת לעצמי, תשני את הסיטואציה. קומי, אל תשבי על הכיסא ותתחילי עכשיו את כל הבכי. קומי, תשני, לא יודעת מה, צי החוצה, הולכת, מסתפרת, קצת לק, קצת טיפו, קצת משהו לשנות. נכון. עכשיו, זה נכון שאם אני רואה מישהו בחוץ, לא בא לי לצחוק, אבל הוא אומר לי שלום, אוטומטית אני אומרת שלום, משהו מתחיל נכון. לזוז פה, את מבינה? כאילו בלי שליטה. ומשהו מתעורר, ואז אני קונה לי את הגלידה, 1000 קלוריות, לא מעניין אותי עכשיו, דיאטה. אם זה מה שיעשה לי טוב בנשמה, קחי. נכון. אני קונה לי איזה ספר טוב ככה לנשמה. בדיוק כמו השמש. השמש לא עולה מיד. נכון. כשהשמש עולה, לאט לאט. כמעט. אנחנו צריכים להדליק את הנר הפנימי שלנו. נכון. את נר נשמת האדם. ואפשר? אפשר להדליק, ואני רוצה שתדעי משהו. שבבית המקדש, תמיד אהרון הכהן הדליק את הנרות, אבל קרה עוד משהו באותו רגע. באותו רגע היה גם כל הסימנים שאנחנו מדברים עליהם, איך זה נקרא, הלבונה. הסימנים של הקטורת. של הקטורת. היה מעלה קטורת. עכשיו, מה הייתה עושה הקטורת? הקטורת הייתה יוצרת מסך עשן, נכון? ובזמן הזה הוא מדליק נרות. כשיש לך מסך, ערפל, חשוך לך, תדליק את הנר, אפשר. עכשיו, איך מדליקים את הנר הכי טוב? מסתכלים על העולם ואומרים, וואו, תודה. תודה על מה שיש לי, ישבתי בקורונה, שבת ראשונה, שולחן גדול, לבד, צלחת אחת, כוס אחת לבד. אמרתי, הקדוש ברוך הוא, זאת השבת שאתה רוצה, זאת השבת שאתה ביקשת. אבל מה? באותו רגע אמרתי, את מתלוננת? יש לך בית. נכון. יש לך שולחן, יש לך אוכל. נכון. יהודים בשואה, מה היה להם? והמשיכו לשמור. אז פרופורציות, כשאת מסתכלת על העולם בפרופורציה, כשאת מתחילה להעריך את מה שיש לך, לא תיכנס בך שמחה. אפשר ללמוד שמחה. שמחה לומדים אותה בכל מצב. אם תלמד לאמץ דבר אחד, עין טובה. עין טובה זה לא עין כחולה ולא עין מאופרת. עין טובה זה עין שבכל מציאות מחפשת משהו אחד טוב. בכל מציאות. לדעת לראות את הטוב. ואין מציאות שאין בה טוב. נכון. תקשיבי, ממי. אלוקים כשברא את העולם הוא לא ברא את האור. אנחנו מתבלבלים. מה היה בהתחלה? חושך. תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, נכון? זה מה שהיה. ומתוך החושך יצר את האור. דווקא רגעי חושך הם רגעים של אור. נכון. ורגעים של אור הם רגעים של שמחה. נכון. וצריך לעבוד קשה על שמחה. זה לא איזה כפתור שאת לוחצת עליו, כן. ומיד. זה עבדו. שמחה זה עבדו. בשמחה, עבדו. זה עבודה נכון. פנימית. אבל היא באה משני מקומות מרכזיים. אחד, הסתכלות טובה, מבט טוב, ודבר שני, אני רוצה להגיד לך מה מביא שמחה. כל המחשבות הרעות, כל נכון, לשון הרע, נכון. כל הדברים הרעים, שימי בצד. זה מדכא. נכון. אלה הדברים המדכאים. נכון.
וגם לב עם מחשבות טובות. לנקות את המחשבה. ממלא את האדם בשמחה. נכון. מדהימה, מדהים, מדהים. חיזקת אותי באופן אישי, נתת לי כוח אדיר של שמחה. ואני רוצה שתספרי לנו, מה את עושה היום, מרים? אז זהו, אני קודם כל עובדת כל חיי בחינוך. אני מאמינה שחינוך זאת הדרך לעצב בני אדם. אחרי 22 שנות ניהול, אני היום מפקחת במשרד החינוך, עובדת במנהל חברה ונוער עם הנוער, ומרצה בארץ ובעולם בהתנדבות. מדהימה. יש לי 1,000 אנשים בשבוע, חיילים, נוער, קהילות, הכל אני עושה בזמני החופשי בהתנדבות אחרי העבודה. מקסים. ומה את מאחלת לעצמך? אני מאחלת לעצמי לזכות, לרקוד עם הילדים של אלירז. בטח שאת תזכי בעזרת השם. בחתונה שלהם. בעזרת השם את תזכי. ואני רוצה לומר לך, אני רוצה לשמוע את הנכד שלי שובר את הכוס ונשבע עם משכחך ירושלים. ואני אומר הקדוש ברוך הוא, לעולם לא שכחתי את ירושלים. לעולם. ואני אחר כך אראה לך מה יש לי בבית של ירושלים. אז אני רוצה לזכות, לרקוד איתם, לשמוח. בעזרת השם. ולבוא הביתה לבכות, שאבא שלהם לא זכה. ולהודות להשם, שזיכני לראות אותם, בונים את ביתם בארץ, בני תורה, ברוך השם כולם, בני תורה, אנשים, בני אדם טובים, יראה השם, זה מה שאני רוצה. רוצה לזכות לראות הנכדים שלי, חיים בריאים ושלמים, ורוצה לראות את עם ישראל מתאחד. זאת שאיפת חיי, לראות אותנו. לא יכול להיות שבינינו תהיה שנאה. לא יכול להיות שבינינו יהיו מילים פוגעות. לא, יש לנו גורל אחד משותף, חלום אחד משותף. זכינו, בנינו את הארץ. עכשיו אנחנו צריכים לבנות את אופי החברה, את האדם שיהיה בה. את זה עושים רק באהבה. את זה רק אני, באהבה. אני מאמינה רק בנגיעה בלבבות. נכון. ואת זה למדתי מההורים שלי. נגיעה בלבבות זה היכולת להתחבר לכל אדם במשהו. והקדוש ברוך הוא, ברוך השם, כל יום אני מודה לו, כל יום על התחבר, על המתנה הזאת שהוא נתן לי, על היכולת לדבר עם גדול וקטן, זה בכלל לא משנה מי, נכון. אם זה יהודי כזה ויהודי כזה, כולם, כולם בשבילי, כולם יהודים, כולנו נבראנו בצלם אלוקים, ואני לעולם לא אשכח שהבית הזה חרב בגלל שנאת חינם. נכון. ואסור לנו לאפשר שבבית הזה יקרה מה שקרה לנו בבתים הקודמים. נכון. אנחנו צריכים לזכות לראות המשיח, לא? עזרת השם. למרות שהוא בא לפה הרבה פעמים, וכל פעם שהוא דפק בדלת, אמרתי, רגע, אני צריכה להתלבש. אז אמא שלי אמרה, הוא כבר הלך. עד שהתלבשנו כבר הלך. הוא נמצא פה. תגידי לי, לחיות בארץ זה לא משיח שכבר היה פה? לחיות, לזכות לחיות פה? זה לא משיח? אז בעזרת השם, המשיח יגיע, אבל הוא צריך קודם כל לראות אותנו מכבדים איש את רעהו, אוהבים ומאוחדים. אמן, מחזקת אחת, מדהימה אחת. אני רוצה להעניק לך מתנה. אני הבאתי לך מתנה ככה וגם כתבתי לך הקדשה. זה סידור, סידור לבת ישראל שאני כתבתי. וקוראים לו שירת חיי. את יודעת שאני כתבתי ספר שקוראים לו, אתם מוזמנות לקרוא אותו, אני תכף אראה לך. קוראים לו שירת מרים. וואו. כי שירת מרים היא ספר של שירה מתוך המעמקים. אנחנו התחברנו, התחברנו. ואת כתבת שירת חיי. שירת חיי. וזה סידור, האמת, זה סידור רגיל, אבל הוא מאוד מיוחד. יש כאן הקדמות לפני כל קטעי התפילה. הקדמות שמחברות את העניין של התפילה, מעצימות את הרגש. כל מיני תפילות מיוחדות, סגולות, מאמרי זוהר, דברים מדהימים. אז זה ממני עלייך באהבה. תודה. ואני רוצה להגיד לך, אם כבר נתת לי את הסידור, מכל התפילות של היום-יום, אני מאוד אוהבת תפילה דווקא מראש השנה ויום כיפור. תפילה שקורעת לי את ליבי.
את שערי רצון לפני התקיעה. עקדת יצחק. עקדת יצחק. וזה שונה מהתנך. בתנך לא מסופר על שרה, האימא. איך היא מגיבה? לא, לא מסופר. הוא לוקח את יצחק והולכים לעקדה. אבל בעת שערי רצון מתואר, מה יהיה עם שרה? נכון. והדיאלוג נכון. בין אברהם לבין יצחק. נכון. ואז הוא אומר לו משהו. אברהם, יש שם תיאור מאוד מרגש שאני אימצתי לחיי. וזה, אני מביטה לשמיים ואומרת לו, את זה אימצתי, הקדוש ברוך הוא. עין במר בוכה ולב שמח. שמח. את השילוב, אפשר לעשות את השילוב הזה. אפשר לבכות ואפשר לשמוח. נכון. אפשר את המורכבות הזאת ליצור בחיים. עין במר בוכה ולב שמח. שמח. ודבר שני, הוא אמר, יצחק אמר לאברהם, קח לאימי את האפר ותגיד לה, זה לבנך הריח. והריח זה הרוח. את הרוח של בניי, האויב לא לקח. אני חיה כדי להיות ראויה לדם שלהם. אני חיה כי מה הטעם בנפילתם אם אני גם אמות. נכון. אני צריכה, מה שאנחנו צריכים לעשות עם המתים שלנו, זה לקחת את הערכים שלהם, את הרוח שלהם ולחיות אותם מחדש. דיברנו על המשיח. רואה את זה? בית המקדש. אבל על בית המקדש הזה, את שמה לב שיש משהו מוזר. מה המוזר פה? האבן. אבן, חכי, אני מרימה אותה. ויש עוד אבן. שתי אבנים. יש סיפור מאוד מיוחד לשתי אבנים. אוריאל הבן שלי נהרג בלבנון. המפקד שלו הביא לי מהסלע שעליו הוא נהרג את האבן הזאת. את רואה שהיא שרופה כולה? כולה אש, אש, אש של קרב. וכשהוא הביא לי את זה, את יודעת, הייתי שמה את זה ליד הלב, ואומרת, הקדוש ברוך הוא, תראה איזה אש שרפה את ביתי. 7 שנים אחר כך, אלירז הבן שלי, בלבנון, נלחם בלבנון, והולך לסלע שעליו נפל אוריאל. יודע בדיוק את הסלע. והוא מביא לי משם את האבן הזאת. וואו. ואני, כשאני מסתכלת, אני אומרת לו, מה זה? הוא אומר, אמא, תניחי את האבן הלבנה על השחורה. אמרתי לו, לא, אני רוצה להישאר פה, בכאב הזה. אז הוא אמר, אמא, הגשם ירד, שטף את הדם, עצים גדלו שם, פרחו. העולם ממשיך, תמשיכי אימא. אמרתי, לא יכולה. אז הוא אמר לי, תסתכלי על האבן, יש בה פס שחור, את רואה? כן. זכר לחורבן. ושמתי את האבן הלבנה על השחורה, וחיפשתי מה המקום שאני אשים אותם. והחלטתי שאני אשים אותם בבית המקדש. למה? בעזרת השם, כשיבנה המקדש, יש אנשים שיביאו דולרים, יש אנשים שיביאו זהב, יש אנשים שיביאו, את יודעת, כסף. אני אביא לבניין המקדש 2 אבנים. אבן הכאב, אבן החורבן, אבל אני גם אביא את אבן התקווה. ושתיהן מסמלות את עם ישראל. עם שנופל וקם. שואה תקומה. חורבן בניין. ושתי אבנים האלה מסמלות לי, התנערי, מעפר קומי. הנכדים שלי שמים את האבנים, אחת של אוריאל שתהיה בקודש הקודשים, ואחת של אלירז שהיא תהיה כנראה באזור הזרה. שניהם. חזקת אותנו מאוד. תודה, תודה. ואלה הנכדים שלי, תסתכלי, וזאת התמונה. הבן של אלירז, אור חדש אוריאל, חגג בר מצווה. ואלה הילדים של אלירז. אור חדש אוריאל, הלל מרים, תורה אותה, שיר ציון, תראי איזה חיוך, וגילי בת עמי. איזה חיוך. היא הייתה בת חודשיים כשאבא שלה נהרג. היא לא מכירה אותו, אבל המשכנו, חגגנו, המשכנו.
זה אלירז הבן שלי. תסתכלי, את לא רואה את הפאות מאחורה, אבל את רואה את גודל הכיפה? כן. איזה כיפה. רואים את הצוער. זה הספרה והסיפה. זה ילד שמגיע מהצבא, ויש כלל בינו לבין אשתו. הוא לא רואה אותה חודש. ויש ביניהם כלל שלא ידעתי. הוא לעולם לא נכנס לבית. הוא חייב קודם כל להיכנס לבית המדרש. והוא מגיע 12 בלילה, הולך לבית המדרש. לומד תורה, ורק אחר כך הוא נכנס הביתה. אלה הכללים. אז זה אלירז. תראי טוריאל, חודש לפני שנהרג, יש בגמרא אמירה שנשמת אדם יודעת. נכון. והוא נוסע לבית שלנו בשארם א-שייח בסיני, והוא פה מתפלל תפילת שחרית. זה חודש לפני שהוא נהרג. וכשאני מסתכלת על התמונה הזאת, אני רואה בגן עדן. הכל טהור, הכל נקי. יש ים, יש שמיים, ויש תלית שהוא עטוף בה. זה ככה הוא הלך. עם זה. אז זה אלירז, זה אוריאל, ואוריאל, ואוריאל כתב משפט שכל חיילי צהל בארץ יודעים, נכנסו לו המון קוצים בצבא. אז הוא אמר, עם כל הקוצים שנכנסו לי לגוף, את יכולה להקים ארוגה של מטר על מטר. אבל אלו לא סתם קוצים, אלו קוצי ארץ ישראל. מי שרוצה לחיות בארץ, צריך לסבול את קוציה. זה הספר שלי, הוא נקרא שירת מרים, והסיפור של הספר הזה הוא מאוד מיוחד. בשבעה ישבתי כאן על הרצפה, ואנשים ישבו ושמעו את הסיפור של המשפחה, של החלום להגיע לארץ, וישבה כאן סמדר שיר. היא עיתונאית. ובתום השבעה התקשרה אליי ואמרה לי, תקשיבי, כל הדברים שסיפרת זה ספר. אמרת, אני לא רוצה לכתוב ספר, אבל כן אני רוצה לכתוב משהו. מה אני רוצה לכתוב? אמרת, הילדים של אלירז קטנים, הם לא מכירים את אבא שלהם. נכון. וזה פסח, ואני צריכה, והגעת לנכדיך, אין אבא שיספר, אז הסבתא צריכה לספר. אז אני רוצה לכתוב משהו בשבילם שידעו מאין באנו, ועל מה אב שלהם נפל. וכך יצא הספר שירת מרים, והוא ספר אמוני, ספר עם תמונות, ספר שמספר את סיפור הארץ, את העלייה ממרוקו, את החלום להגיע לארץ, את הידיעה שהילדים שלי יפלו, כי הרגשתי, ידעתי, הקדוש ברוך הוא שלח את כל הסימנים, גם להם וגם לי, הכל יש בספר הזה. אני כתבתי אותו בשביל הנכדים שלי. התפלאתי, איכשהו התפרסם. כל בית שני החזיק את הספר. קראו אותו כל כך הרבה. אז שירת מרים, את נתת לי. שירת חיי. שירת חיי נתת לי. ואני כבר אתן לך את שירת מרים, אבל לא את זה, אחד חדש. שירת מרים, ושתינו מעניין שבחרנו במילה שירה. אין כמו לשיר, אין, כמו לשיר את שירת אהבת השם. אין. רק שהשירה הזאת נכתבה ממעמקי הכאב. אבל היא עוד שירה. תראי מה כתוב כאן מאחורה, זה הסלוגן שלי. יהודי כל ימיו הם חג והוא כולו שירה. נכון, נכון. זה ממש, ממש. אז תודה רבה לך. בכיף ואהבה, היא רצון שהקדוש ברוך הוא ימלא כל תפילותייך וכל משאלות ליבך לטובה בעזרת השם. תודה רבה. שמחתי להיות איתך, אני מברך אותך בכל הברכות שבתורה, שתזכיל לחיים ארוכים, בריאות, שמחה, ובעזרת השם בחופות ובחתונות של הנכדים והנינים. וואי, בעזרת השם. אמן. תודה רבה.
זה היה מפגש מרגש ומחזק מאוד. אני חושבת שלמדנו היום איך שגם כשהדלי ריק והוא נמצא למטה, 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 במקום מאוד מאוד נמוך, אפשר פשוט להרים אותו ולשאוב מלמטה מים חיים ומים מתוקים. ממש תודה רבה למרים פרץ על התובנות, על החיזוקים המעצימים והמיוחדים. ותוכניתנו להגיע רחוק הגיע לסיומה. ניפגש בעזרת השם בתוכנית הבאה.